כל בוקר אני מתעורר בערך שעות העשר, בודק אם יש בית ספר, לא שומע שום צלצול, בודק על הגנים מתי הם נפתחים כבר, כי הילדים בבית במצב שבלול תרלול. עושה לי כוס קפה ומדליק לי את הרדיו, יוצא אל המרפסת לדבר עם השכנים, עובר על הודעות, אין שום דבר חדש פה, וכך מתחיל עוד יום של קורונה בטלנים. הופה הולה הקורונה, השכונה הופה קורונה, הופה הולה הולה נחושה, הופה שוב יסגר עוד שנייה, אני כבר פגר, הופה הולה הולה נחושה. שעות הצהריים שולח את הילד עם כפפות ומסכה לקנות כמה דברים, עדיין אין ביצים אז איך נכין שקשוקה, אולי פשוט מתנהג כאן בתרנגולים. פתאום אני שומע איך צלצול דופקים בדלת, בפתח כבר עומדת הילדה של השכנים, היא טיפה לאיפון וגם קצת משתעלת, אבל גם היא רוצה לשיר קורונה בתלנים. הופה עולה הקורונה, השכונה הפכה קומונה, הופה עולה עולה נחושה, הופה שוב יש סגר עוד שנייה, אני כבר פגר, הופה עולה עולה נחושה. אחר הצהריים יוצא לי עם הכלב, הוא לא רוצה לצאת אבל עשה זאת בשבילי, חוזר הביתה ונכנס לזום של שש בערב, ונשתב על הספה חושב על החיים. אני חי לי במציאות כל כך מאתגרת, זוכן במערבונת של כביסה ובישולים, לא יודע איך לשרוד עוד יום על המשמרת, ונרדם עייף עם מסכה על הפנים. עכשיו עברה שנה ושוב אנחנו יחד, חזרנו אל הפארק, כולם מחוסנים, כולנו כבר בריאים ושוב יש אווירה שחק. אז מה הפלא שאני מרגיש בעננים? הופה הולה הולה הולה, הופה הולה הולה, יום העצמה ונחושה. הופה הולה הולה, הופה הולה הולה, יום העצמה ונחושה. הופה הולה הולה הולה, הופה הולה הולה, יום העצמה ונחושה. הופה עולה עולה, הופה עולה עולה עולה, יום